אחר כך אתה תוכל להעלות לי את הדף, נכון? כן, אדם. כן, אני אעלה את הדף. בסדר, כי אני לא טובה בדברים האלה. איך אני הגעתי ליידיש? האמת היא ששפת האם שלי הייתה גרמנית בכלל. ובילדותי דיברתי גרמנית, ההורים דיברו ביניהם גרמנית, ואבא שלי, היו לו, ורט הלך ביידיש, הוא היה אומר, הבנתי אותם, אבל לא ידעתי בדיוק כמה זה יידיש וכמה זה גרמנית. ההורים שלך בשלב מסוים, מכל מיני סיבות, המשפחה שלי ירדה לקנדה. ובקנדה הייתי 6 שנים, ובשנתיים האחרונות נכנסתי שם לסמינר למורים לעברית וליידיש. ושם לא הייתה לי ברירה, אלא לדבר יידיש, וכל הזמן העירו לי, עד היום מעירים לי, יידיש ניש דייטש, יידיש ניש דייטש. אני חושבת שהתגברתי, וכשחזרתי ארצה, והתחתנתי, בעלי מאוד אהב יידיש, והיינו הרבה, כל הבדיחות בבית היו איכשהו מסתיימות ביידיש, ואמרתי לך, אחר כך כשהתחילו במועדון המורים, כשיצאתי לפנסיה, ואמרתי בוא נעשה כיתת יידיש, אמרו לי תעשי, ולא היה לי מושג, לא איך כותבים נכון ולא איך מלמדים, ובגלל שחשבתי שמורה צריך לדעת קצת יותר מהתלמידים שלו, התחלתי ללמוד בצורה רצינית, גם בבית שלום הלחם, גם בכל תוכניות הקיץ, ועכשיו אני יודעת לכתוב ולדבר ודקדוק ועם כל... ההורים שלך מוצא מגרמניה? ההורים שלי מוצאה מצ'רנוביץ. אוקיי. אז ידעו גרמנית, כן. כן. בתקופה שלהם דיברו גרמנית. כן. וזהו. ולפני הפנסיה מה עשית? לימדתי דווקא אנגלית בבתי ספר, הייתי מורה לאנגלית. מה שלימדו אותי להיות מורה לעברית, הפכתי פה, ואת כל הטריקים השתמשתי במורה אין הבדל גדול. אם אתה מלמד שפה, אז לא חשוב לאיזה שפה. ובערך זה הכול, ואני מאוד אוהבת יידיש, מה שלא כל כך אהבתי בהתחלה, אבל היום אני אוהבת ואני נהנית. ואת פפיירניקוב קיבלתי יום אחד ספר שמישהו זרק בספרייה של הרצליה, אפילו עם הקדשה של פפיירניקוב, der lieber Freundin Rochel שיקר או דר ליקר, פון יוסף פפיירניקוב. ואני לקחתי שם את הספר, והתחלתי לדפדף בו, וממש התאהבתי בשירים שלו. מה אני יכולה לספר? הוא נולד, יש מחלוקת בין 897 או 99, אבל בסוף המאה ה-19, הוא האריך ימים וחי עד 1993. בתל אביב הוא נפטר. הוא נולד בוורשה, במשפחה אבא שלו היה קצב, והוא למד חינוך מסורתי, הוא ידע לשיר יפה. אז הוא גם שר בבית הכנסת עם החזן גרשון סירוטה. לא יותר, כן. כן, והוא היה מאוד מוזיקלי, אחר כך הוא גם הלחין חלק מהשירים שלו, ואומרים שהיה לו קול יפה כל השנים. בגיל 16 הוא התחיל לכתוב שירים ביידיש, ואפילו פרסם בוורשה, באחד העיתונים, בעריכת יצחק מאיר וייסנברג. בראשית, בשנת 24, הוא עלה לישראל בעלייה רביעית, והיה כאן עד 29. ב-29 הוא חזר חזרה לפולין, היה שם 4 שנים, ובשנת 33 הוא חזר שוב לישראל באופן סופי.
הוא נדד הרבה בעולם, ובעיניי כל מה שהוא כתב, זה תמונות שהוא צילם. כשאני קוראת את מה שהוא כתב, נראה לי שאני רואה תמונה. ואני אוהבת לראות דרך עיניים של אחרים, זה מעניין אותי. אז למשל, החלק הראשון שבחרתי קונצרט, כשקראתי את זה, אני חושבת שאת זה גם הבאתי יהודית לכיתה שלכם, אני חושבת, ממש אני ראיתי את התזמורת על הבמה. זה אחד השירים. אחר כך בחרתי עוד משהו שהוא אפשר דרך השירים שלו, בימים האחרונים הסתכלתי בהרבה יותר מהם, לעבור כאילו את ההיסטוריה של כל המאה הקודמת, מכיוון שהוא חי ברובה וכתב ברובה, אז יש את העניין של הקונצרט, שאני לא יודעת מתי הוא נכתב, זה מה שאני לא טובה, אני לא יודעת למצוא מתי הוא כתב ולמה הוא כתב ומה גרם לו, זה הקטע שחסר לי, אבל מאוד הייתי רוצה לדעת איך למצוא עליו יותר, לא מצאתי עליו שום דבר, גם לא תרגומים שלו, יש לו שני שירים מוכרים היטב, שמכירים, אחד זה פרפרזה על ביאליק, אונטר דה גריניקה בי מלאך, אז הוא עשה מזה שכבר אין מוישלח ושלוי מלאך, זה שיר אחד מוכר שלו, והשיר השני שלו זה זול זין. את זה הוא גם הלחין, יכול להיות שאני בונה, אז לא הבאתי את שני אלה, הבאתי את האלה שציירו לי תמונה. הראשון זה הקונצרט, והשני הוא דווקא משנות ה-30 על שיירת גמלים במדבר, והתפעלתי שאפשר גם ביידיש לתאר גמלים במדבר. זה בערך אבל אדם ברח לי. אני פה, דייגן איש. איך בן הדייגנטה? אז קודם כל, חיה, אני מאוד מודה על הפירוט של שני העניינים, איך הגעת ליידיש ועל פפירניקוב, הביוגרפיה הקצרה. זה שלא מצאת דברים עליו, אולי זה משתלב עם מה שאני מרגיש שלא כתבו עליו מספיק. ודאי כתבו עליו, אבל לא מספיק, והוא ודאי שווה איזה מחקר או מסע מקיפה על חייו ועל יצירתו. זה שאת אומרת שהוא נפטר ב-1993, אותי זה קצת מפתיע, כי אני נמצא בארץ מאז ספטמבר 1960. זאת אומרת, 33 שנים עד שנפטר, כמעט ולא שמעתי עליו דבר, ויש להניח שאת יודעת ממה הוא התפרנס? ממה הוא התפרנס? לא. אבל באמת היה כתוב שעד עלייתו של צוצקבר לארץ, הוא היה נחשב הכי חשוב ביידיש. ואיכשהו שצוצקבר הגיע, הוא קצת דחק את רגלו מלמעלה. כן. למרות שבכל זאת הוא פרסם in the golden decade. נו, ודאי, צוצקבר לא היה טיפוס שדוחק אנשים עד כמה שאני יודע, ולכן את אומרת שהוא פרסם אותו בגולדן דקייד, את לא יודעת באיזה עיר הוא גר פה בארץ. בתל אביב, אני חושבת ברחוב קרמיה. מישהו פעם אמר לי, אבל הוא הסתובב, הוא היה במושבים, הוא כתב על מושבים, על קיבוצים, על מלחמת השחרור, על האינתיפאדה. יש אפילו, צירפתי, אפילו דף מילון קטן, שהוא כתב על מילים ערביות, שיבינו שקוראים את השירים שלו, מה זה אפנדי, ומה זה חוואג'ה, נחמד, באמת, הוא מאוד סימפוטי בעיניי. טוב, בואי נראה את הקונצרט. אוקיי, הקונצרט. כמו שאנחנו נוהגים, אני מציע שתקראי את כל השיר בהתחלה, ואז נלך שורה-שורה ותתרגמי. כן. אדם, שלא תעזוב אותי, כן?
אל תעזבני. קונצרט. שוורצה פרק mit weiße Westen, wie Pinguinen ausgesetzte, Bassen, Cellos, Fiedlen vorn, Poiker, Zimbler, Sammelletzte. Jontovdigkeit, Feierlichkeit, Licht von Saal und von der Biene, wo es glanzt und blitzt und bliasket in die Hand die kleine Gine. Glonies, Halsen, Fiedelhälser, halsen euch die Violentschlen, beugen Skizzeln in die Strunes, quitschen sie Vertanung quellen. Lippen kuschen die Klarnetten, die Trompeten und Trombonen, willen sie sich überschreien und beweisen, was sie können. Wie von Fegel in a Zoo hilft und schallt die Disharmonie. Das O streuet man die Kehlim und man hört a Kakaphonie. קקופוניה, יש קפת? כתוב, יש פתח. אני אסתכל. פתח? כן, קקפוניה. מעניין. היה לו חוש הומור, אוקיי. היה לו, זה כנראה שהם מכוונים את הכלים, אז ככה זה נראה. שורה ראשונה. שוורצה פרק mit weiße Westen. כן. פרקים שחורים עם וסטים לבנים, כן. wie Pinguinen ausgesetzte. כמו פינגווינים שהושיבו אותם, שהעמידו אותם, כן, זו התזמורת, כן, אוקיי. ועכשיו יש פירוט כלי הנגינה בסן, צ'לוז, פידלן, פורנט. הבס, הצ'לו והפידל, הכינור, מלפנים. פורנט, שוב רגע, חשוב להדגיש, הפורנט, כן, כמו שאת אומרת, מלפנים. הוא עכשיו עושה לנו טיול בדיסטריבוציה של הנגנים והכלים. כן. נכון. פויקר, צימבלר, סמלצטה, המתופפים ואלה שעושים במצילתיים, אני לא יודעת איך קוראים להם, מצילתיים, כן. ממש בסוף. זאת הוא נותן לנו את המפה, מה הכי קדימה, מה הכי אחורה. נכון. עכשיו הוא יטייל באמצע אולי, כן. לא, הוא לא מטייל באמצע. כנראה לא, זה מה שהוא כתב. יום טוב דיקאית, פיירליכקייט, חגיגיות, חג וחגיגיות, ליכט פון זל ופון דר בינה, אור מהאולם וגם מהבמה. wo es glanzt und blitzt und bliasket in die Hand die כלי נגינה. איפה שמבריקים... רגע, תקראי עוד פעם את השורה הזאת ביידיש. וואס... גלנסט, איפה שמבריק או בוהק. גלנסט. und blitzt. blitzt מסנוור אולי. מבריק. כמו... לא רעמים, כמו, איך אומרים? ברק. ברק. כמו ברקים, כן. כן, ו? בליאסקט, אני לא יודעת מה זה בליאסקט. בליאסקט. בליאסקט, הכוונה היא, כמו שהברק הוא קו אור חריף, בליאסקט זה שיקוף של הרבה אור בבת אחת על שטח גדול. הבליאסק זה הראש שאור רב עושה על שטח. הבנתי.
בלי הספק. In the hand, דקלי נגינה. כלי הנגינה כנראה מחזירים אור מהבמה לקהל, הם מבריקים. כן, in the hand. In the hand, דקלי נגינה, כלי הנגינה. in the hand, תתרגמי. בידיים, כלי הנגינה. כן. להמשיך? עוד מעט, השאלה שלי, אין ספק שהטכניקה שלו בשיר היא די מיוחדת לפפירניקוב. ככה אנחנו לא מכירים שירים ביידיש. נכון. איך היית מגדירה את הטכניקה? אני לא יודעת להגדיר, אני אשמח לשמוע. מישהו מציע? כיצד היינו יכולים לקרוא לטכניקה הזאת שכל מילה היא למעשה רושם אחד של החושים. ומכיוון שהשיר נקרא קונצרט, אם אנחנו נחפש בשפה המוזיקלית לתת שם לטכניקה השירית בשפה המוזיקלית, הייתי אומר, ויתקן אותי מי שיודע באמת מוזיקה, הייתי אומר שזה השיר הזה נכתב סטקטו. מכירים את זה? מה? נכון. אולי תגדירו את המונח הזה סטקטו. סטקטו זה הברות או מילים מקוטעות. טטה, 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 טטה. כן, וזה מה שיש לנו בשיר. הוא זורק מילים, אבל יש להם בהחלט נכון. עם שלמות בגלל הנושא, והוא נוגע בכל מילה במשהו שכולנו התנסינו כשבאנו לקונצרט. טוב, תמשיכי בשורה הבאה. גלוניאס הלזן פידלהלזר. גלוניאס זה כפות ידיים. כן. הלזן זה צוואר ברבים, צווארים. כן. פידלהלזר זה הצוואר של הכינור. החלק הדק של הכינור. כן, אני חושבת. כן, כן. זה גם גרונות כאילו, וגם הגרון של הכינור. הלזן אויך די ויולונצ'לן. ויולונצ'לן זה בטח עוד כלי פריטה, אתה שאלת... הוויולונצ'לו, כן, הוויולונצ'לו, שזה כלי פריטה שאם אני לא טועה, הוא עומד על הרצפה, זה מין כינור גדול. נכון. הנה הכלי מיתר שלא ראינו קודם, נכון. כן. אני חושב שוויולה זה לא כלי שעומד על הרצפה, זה כמו כינור גדול. לא, פה זה ויולונצ'לו, זה לא ויולה. ויולונצ'לו באיטלקית זה נקרא צ'לו. ויולונצ'לו זה צ'לו, אבל יש גם ויולה שזה בין הכינור והצ'לו, שהוא ניסה כמו הכינור, הוא לא על הארץ. רגע, אז אתה אומר שהוויולונצ'לו מוחזק ביד? ויולונצ'לו באיטלקית זה נקרא צ'לו. אוקיי. אוקיי. אז מה שהוא רואה זה קטעים כאלה, כפות ידיים, גרונות, צווארים של כינורות, גרונות גם של ויולונצ'לן, בויגנס, קיצ'לן אינדיסטרונס, קשתות, מדקדקות את המיתרים, כן. קוויצ'ן זה פרטנוג קוולן, והם צורכים בהנאה ונהנים. קוול מלשון קבל.
קבל זה מעיין. כמו שמעיין שנובע, ככה התענוג זה קבל, הם זורמים כמו מעיין ונהנים. כן. עכשיו אנחנו מגיעים לכלי הנשיפה. ליפן קושן די קלרנטן, די טרומייטן וטרומבונן. טרומייטן אולי. יכול להיות, לא כתוב באמת בטח. ואני לא יודעת מה זה טרומייטן, זה עוד כלי נשיפה. לא, טרומייטן זה חצוצרות, אם אני לא טועה. זה כמו טרומפייטן? כן. שפתיים נושקות לקלרנית, לחצוצרה ולטרומבון. כן. וילן זה זיך איברשריין, והם רוצים לצעוק יותר חזק. אחד מהשני, כן. כן. ובווייזן ווס זה קנן, ולהראות מה הם יכולים. wie von a Vogel in a Zoo, כמו מציפור בגן חיות, hilft und schallt die Disharmonie. מהדהדת, מה זה שאלט? של זה הצליל של, זה הצליל, נגיד באנגלית, הסטרידנטי, הצליל של הכרזות של חצוצרות. כן? כן. מהדהדת ומחצרצת כאילו, הדיסהרמוניה. כן. דוס או סטרויית מנדיקלים, ככה מנסים את הכלים, או... סטרויית בונים. כן. בונים את הכלים, ומנהרת הקקפוניה, ושומעים קקופוניה. כן. אז למעשה, הוא לא מתאר כאן קונצרט, נכון. אלא מתאר ההכנה לקונצרט. בדיוק. כן? ההכנה לקונצרט. עכשיו תראו, השיר הזה הוא שיר חושני ב100%. הוא נותן לחושים לבטא את עצמם, כן? וזוהי טכניקה מאוד מעניינת, ואפילו חדשנית. ואני אומר לכם, צריך סטודנט ב-MA, בספרות יידיש, שיכתוב עבודת גמר לפחות על פפירניקוב. עכשיו, השם פפירניקוב, חשבת פעם מה הפירוש? משהו עם נייר, אין לי מושג. אני אספר לכם אנקדוטה בקשר לעניין הזה. ב-1984, מורים ותלמידים נסענו איזה 40 איש לפולין, פעם ראשונה מן הארץ, מהאוניברסיטה העברית. וגרנו, נסענו לפולין, היינו בכל מיני מקומות שיהודי מזרח אירופה פעם גרו שם, מחנות ריכוז וערים גדולות, ובוורשה התאכסנו במלון אירופאיסטי, שהמלון הזה היה אחד המלונות המפוארים בפולין בין שתי מלחמות העולם. ב-84 עדיין היה נוכחות סובייטית, רוסית, והתנוסס באמצע ורשה הדום פולסקי, הבית הפולני שהרוסים נתנו במתנה, מבנה ענקי שהרוסים נתנו במתנה לעם הפולני,
ובמלון, השיטה הסובייטית עדיין פעלה, ובכל קומה, בקצה ישבה מפקחת. מישהי שהסתכלה מי נכנס, מי יוצא, כן? עדיין אז, ב-84, הייתה פעילה התנועה סולידרנושט, כן? שהייתה תנועה מחתרתית למען שלמותה של פולין, והייתה הרגשה שהאח הגדול מסתכל עליך. ובכן, גרנו במלון אירופאיסקי, ויום אחד אני מגלה שבבית השימוש אין נייר טואלט. ואני פולנית לא יודע, אז אני ניגש למפקחת הזאת שיושבת שם, ואיך אומרים, אני חשבתי שאני ודאי אדע לבטא מה שאני רוצה, והתחלתי לגמגם, טואלט, טואלט, איך אומרים נייר טואלט לעזאזל. אני מתחיל טואלט, טואלט, והיא רואה אותי, שלא יודע להגיד משפט שלם, עוד כמה מפקחות בסביבה התקפצו, והתחילו לסחוב אותי על בית השימוש, ואני אומר, לא, לא. בסוף נודע לי שאומרים פפיר טואלט. זה הפפירניקוב הזה. כן. אז אני הרגשתי שהגיע הרגע שצריך לעשות סוף לבורות שלי. הלכתי לדום פולסקי, לבית שהרוסים נתנו מתנה לפולנים. זה היה בניין ענקי עם כמה קומות, מלא ספרים, גם בפולנית וגם ברוסית, וקניתי 5 עותקים של ספר ללימוד פולנית. הבאתי אותו לארץ, פניתי לדקן של הפקולטה למדעי הרוח בהר הצופים, ואמרתי, רבותיי, לא יכול להיות שאנחנו לומדים בחוג ליידיש, ספרות יידיש, ולא יודעים פולנית, והרי זה קשור, והתחילו על פי יוזמתי, באישור של פרופסור שמרוק, שהיה ראש החוג, התחילו ללמד פולנית. והייתי אחד התלמידים הראשונים בקורס, ואילולי קרה לי מה שקרה לי, היפרדות רשתית, שעם הזמן הביאה לעיוורון, נאלצתי לפרוש באמצע הקורס, אז היום הייתי יודע יותר פולנית. אין ספק שמי שלומד ספרות יידיש ורוצה להבין את הטקסטים, צריך לדעת פולנית. ואני רק מצטער שכאשר אנחנו למדנו באוניברסיטה העברית בזמנו של פרופסור סדן ופרופסור שמרוק, הם לא אמרו לנו את זה, וגם לא פעלו לכך שבאוניברסיטה העברית ילמדו פולנית. אחרי היוזמה שלי, כמה שנים טובות לימדו פולנית, פעם כן, פעם לא. היום אני לא יודע מה המצב, נדמה לי שלא מלמדים, וזה חבל. מכיוון שיהודים בפולין, בשתי מלחמות העולם, היו מעורים גם בתרבות וגם בשפה, וביידיש המילים שבאות מפולנית רבות. אני למשל לא ידעתי, מאז ילדותי אני ידעתי שהסבתא שלי, כאשר הלכתי איתה לשוק בגיל 5, אז היא הייתה אומרת, עוד קומה מיריסטר צום רוג. רוג זה היה פינת הרחוב, איפה שהרחוב נגמר.
כל חיי חשבתי שזו מילה ביידיש ללא כל השפעה מבחוץ. מתברר שפולנית רוק זה פינת רחוב. וכך אלפי מילים שיש להם שורש בפולנית. אז לפי השיר הזה שהבאת, אני מצפה לחידושים טכניים אצל פפירניקוב, שאולי באמת לא הכרנו בשירת יידיש עד הזמן שלו. ואת בעצמך אמרת, וזה כנראה נכון, שהוא נחשב בארץ לאחד המשוררים החשובים בספרות יידיש, וחבל, כן, שלא כתבו עליו, לא אספו את הדברים שהוא כתב. בואו נראה את השיר השני. אני חשבתי על הגמלים, אבל לפני הגמלים יש קטע שאני חושבת, עשיתי מחווה לשלי ולמונטריאל, יש קטע על השלכת במונטריאל. כן. אז אדם, אתה יכול? אדם היקה. כן, כן, אני רגע מעלה את זה, רק רגע. דיברתי עליך בתנכית. היקה. אבל האסוציאציה היא לא סימפטית. לא. זה שכתוב הרפסטין מונטריאל, יש לך? כן, כן. אני רק צריך להוריד אותם כל פעם לפני, אז אני רגע הורדתי אותו. זה כל כך יפה. שלי חובדיך גאת אין זין. מעניין שאת אומרת, יחובדיך גאת אין זין, ולא אין זינן. נכון. אני מכיר את הביטוי אין זינן. כן? נכון. זין זה משהו קצת שונה. זין, על זה אמר המשורר אהרון צייטלי, באחד השירים שלו, זין oder nicht sein, nicht das ist die Frage. להיות או לא להיות, לא זאת השאלה אצל המבורג. השאלה צריכה להיות, אומר אהרון צייטלי, זין oder nicht זין. משמעות או היעדר משמעות. אוקיי. להתחיל? זה רק קטע הבאתי, זה כל כך יפה. זה שיר ארוך? לא, זה שיר ארוך, אבל הבאתי רק שליש, זה 3 עמודים, יפה, אם תרצו, בהזדמנות. אוקיי. היתר. אז נקרא אותו עוד שבט. פה אהבתי גם, יש לו הרבה צירופי מילים שמתקבלים יפה. Hoben ergets dacht sich nicht gesehen, als sah Gedichten Blätterfall wie Herbst in Montreal. Und nicht gesehen hab ich, als Beimer Herbstzeit sollen blühen, wie der Herbst auf See wollt nicht gehabt kein Schlitte. Und also halbnackte, zerbliete und verreutelte wie Jungfrauen in dünne Hemdlach und in durchsichtige Tunikes sollen sie zerstrahlte Sonnige mit Seitenwegen sich weglosen, mit der Farbenreichkeit. Unter Din und durchsichtig Verhielung feiern in Herbst dem Frühling. Ja, חלק הראשון. אוקיי. גם כאן, מה שראינו בשיר הקודם,
חושניות במובן של התרשמות של החושים, שהופך לשיר, זה קו בולט. בואי נתחיל שורה ראשונה. כן, לא הכל הבנתי, אבל אני אנסה. חובין ארגץ דחציך נישט גזן. אני בשום מקום, אני חושב, עוד לא ראיתי. כן, דחציך, רגע, דחציך, את מתרגמת, נדמה לי. זהו, נדמה לי, כן, אוקיי. חובין ארגץ, אני בשום מקום, נדמה לי, לא ראיתי, נישט גזן, עזה גדיכטן בלטרפל. ירבום. כזו, איך אומרים? שלכת, סמיכה. סמיכה. בי הרפסט אין מונטריאל, כמו הסתיו במונטריאל. ונישט גזן הוביך, ולא ראיתי, אז ביימר, הרפסטייט, זון בליאן, שעצים בתקופת הסתיו יפרחו. וידר הרפסט אויף זי, וולט נישט גהת כן שליטה. כאילו שלסתיו אין שליטה עליהם. זאת אומרת, העצים כנראה גם נושרים, אבל גם פורחים. ונזוי, הלבנקתה, צבליתה, וככה, חצי עירומים, צבליתה, דיברנו בשבוע שעבר על צבלית. כן. פה נראה לי שזה בשיא הפריחה. בתפרחת. לא, שם אובגבלית. צבליתה פה בתפרחת. נכון, ויפה, בתפרחת. ונפרויטלתה, ויונג פרוין, אינדינה המדלך. והדמדם, או סמוק, פרויטלתה סמוקים, כן. סמוקים, כמו נשים צעירות בכותנות דקות. כן. und in durchsichtige Tunikes, ובטוניקות שקופות, כן. sollen sie zerstrahlte Sonike. זה לא הבנתי. אבל את צריכה עוד שורה, כדי שיהיה משפט שלם. סליחה, עוד פעם. sollen sie zerstrahlte Sonike mit Seitenwegen sich weggelost. כן. לא כל כך... זול זי, אז הוא אף פעם לא ראה נשים צעירות, סמוקות, לבושות בבגדים קלים, שקופים, זול זי צשטרלטה זוניקה, שזול, כן? פועל עזר של זמן עתיד, לא ראיתי, אני מוסיף, כן? זי זול, שאותם נשים, זול צשטרלטה, קורנות, זוניקה, מלאות שמש. מלאות מה? זוניקה מלאות שמש, מוארות כאילו מהשמש. שורה הבאה. mit Seitenwegen sich weglosen. אז לא ראיתי, אני מוסיף פה את מה שלא כתוב בשורה כאן, לא ראיתי שנשים כאלה, קורנות, שמשיות, אם אפשר להגיד ככה, sollen sich weglosen mit Seitenwegen. sollen sich weglosen, שילכו או ינועו mit Seitenwegen עם דרכים צדדיות. שורה הבאה. mit der Farbenreichkeit
עם עושר הצבעים שלהם, כן, unter Azadin und durchsichtig Verhielung, מתחת לעטיפה או נכון, נכון. דקה ושקופה, feiern in Herbst dem Frühling, חוגגים בסתיו את האביב. כן. אין ספק שאנחנו יכולים להוסיף עוד תיאור לשיטתו בשירים האלה, וזה שפפירניקוב הוא צייר במילים. בדיוק. ממש צייר במילים. זאת אומרת, אנחנו רואים שני דברים עד עכשיו. גם הפיכת הקליטה של החושים למילים, ועל ידי ביטוי הקליטה של החושים, גם ציור של אותה קליטה חושנית. אצלו באמת הציור במילים גובר על כל טכניקה אחרת, לפחות במה שקראנו עד עכשיו. וזה היה רק חלק אחד? זה רק חלק אחד. יש המשך על התיאור, הסתיו מאוד יפה באמת במודרן, אבל רציתי חלק אחד רק כי אני רוצה להספיק את הגמלים גם. אוקיי. עוברים לגמלים? אם אדם יביא אותנו. אדם. רגע, לאט לאט, סליחה. אדם, יש את הגמלים חלק ראשון, ואצלי עוד יש חלק שני ושלישי, ואני לא יודעת עוד איך להעביר, אני אחשוב. תמיד אפשר, אני יכול לפתוח את זה לשיתוף, זה לא... עכשיו, אני חושב כרגע שאנחנו צריכים לשכלל את שיטת העיון בקבוצה. היה רצוי, אני לא יודע איך לעשות את זה, שלכולכם יהיה הטקסט הכתוב אצלכם, לא רק במסך, שכאשר מסיימים לקרוא, אז הוא נעלם וגמרנו. נכון. אני הייתי מציע, מעכשיו, טוב, אנחנו באוגוסט, החופשה במרכאות של אוגוסט נגמרת, אבל אם תביאו שירים, טקסטים, הייתי מציע שתצלמו לכל היתר ותשלחו להם. אוקיי. או במחשב, כן, או בסריקה, או בנייר, לכתובת דרך הדואר. כן. זה נכתב, אני חושבת, בשנות ה-30, אחרי שהוא חזר מפולין, אולי קודם, על שיירת גמלים, הוא הסתובב בארץ, והוא ראה איך בונים את הארץ וסוללים כבישים, וזה כל כך יפה, באמת עוד תמונה נהדרת. קמלן. חשבתי שאומרים קמלן, אבל הוא כותב... לא, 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 גם לא קמל, זה קמלן. נכון. קמלן. אני מתפעלת גם איך אתה רואה, באמת, מהמוח. הוא רואה בכתיבה. לא, לא צריך לראות. נכון. אני יודע שיידישים, נכון. קמלן, כן. אוקיי. Zieht entgegen Sohn vorbei a langer Karawan. Von 20 Midbar samt kollierte Kämmlen. Mit gelassene, beklärte, rhythmische und weiche Tritt. Auf jeden Kämmelheukers hilzernem Gespann, zerschockelt, wie sie wollten unterdremmeln, ziehen die Araber nogendig
und still atfilelied. 20 Kemmelhälser, hoch verrissen mit die Käpp, behongene mit Krellen und mit Glecklech, was verlieren den Geklimper und Geklang in Samt was Glied. Ziehen in der brennendiger Licht von Misrachstepp, mit Wanderlast, mit Loglen, Säck und Säcklech, und sie ziehen bei der Seite sich 20 Kämmelschottens mit. זה החלק שנתתי לאדם. כן. אנחנו שוב, לפני שנתחיל לתרגם, אנחנו רואים אותה הטכניקה שחוזרת כבר בשלושה טקסטים שלו. אין בשירים שלו מה שקוראים האני השירי. הוא לא קיים. פפירניקוב הוא רק צינור שמצייר לנו מה שעיניו רואות, כמובן בתוספת מה שהוא מרגיש, אבל קודם כל מה שעיניו רואות. ויכול להיות, אני חשבתי עכשיו, שזאת אולי הסיבה שלא כותבים עליו הרבה. שהרי אם כל שירתו היא מהסוג הזה, הרי אין כאן לא אידיאולוגיה, לא השקפת עולם, לא עמדה, אלא באופן טהור, ציור של המציאות כפי שהיא נקלטת בחושים של הכותב. יש באחרון שהכנתי, יש דווקא משהו כן הבעת עמדה. לא, אני שיהיה, כן, אבל זה מעניין שבינתיים 100% אנחנו מקבלים תיאורים שהם ציורים, הם כמובן לא ציורים, איך אומרים, ציורים ללא רגשות או ללא פילטר של הכותב, אבל מה ששולט כאן זה בהחלט הציוריות, וזה חידוש גדול בשירה גם כיום. טוב, נשמע. אני אתחיל מההתחלה, שורה, כן? שורה, כן. Zieht entgegen vorbei a langer Karawan. כן. שיירה ארוכה נמשכת מול השמש, או נגררת, או משכת. כן, האמת שהמילה צית, כן? מישהו מעיר פה משהו? יהודית, אמרת משהו? זה לא ממני. אני לא שומע. זה לא ממני. אוקיי. המילה צית כאן היא מילה, הייתי אומר, כמעט אידיומטית. כאשר מדברים על קרוונים, על שיירות, המילה צית באה לתאר שיירה בתנועה. זאת אומרת, הצית פה זה לא נמשך ולא נגמר, אלא הולכת שיירה, כן? או חולפת שיירה. אף על פי שהמילה צית זה נמשוך, אבל פה צית הקרוון, הכוונה היא עוברת בתנועה. אוקיי. כן. Von 20 מדבר זמת קולירטה קמלן. מדבור. לא מדבר אלא מדבור, כי בעברית יש קמץ תחת הבית, ואז ביידיש אנחנו אומרים מדבור, כן. של 20
גמלים בצבע חול מדבר. נכון. מתגלסנה בקלרטה ריתמישה ונבייכה טריט. יש כאן 4 שמות תואר לצעדים שלהם. זה מאוד חשוב שאת אומרת את זה, כי הגרעין זה מתגלסנטרית. כן. גלסנטרית, תרגום? נינוחים. כן, צעדים נינוחים, ואז האפיתטים, השם תואר, שמות התואר, מה הם? גלס זה 1, מה עוד? בקלרטה, כאילו מחושבים. כן. ריתמישה, באיזה, ונבייכה, ורקים. כן. Auf jeden Kemmelheukers Hilzernem Gespann. כן. על כל דבשת, לא, על כל דבשת של גמל. דרך אגב, כולנו יודעים שיש גמלים עם דבשת אחת, ויש גמלים עם 2 דבשות, אולי יש יותר, אני לא יודע. עכשיו, איך כתוב פה? אויפיידן? קמלהויקרס, כי זה שייך להילצנם גשפן, זה סמך של שייכות שם. אופיידן קמלהויקרס, הילצנם גשפן. כן. גשפן זה לא רתמה? כן, על כל דבשת של גמל, רתמה מעץ. כן. ויש איזה... שעליו יושב הרוכב, אם הוא יושב. נכון. כן. Zerschockelt, wie sie wollten unterdremmeln, מתנדנדים. מי מתנדנד? מי מתנדנד? במשפט הבא. ziehen die Araber nogendick und still התפילליד. כן. מתנדנדים כאילו שהם נרדמים, נעים הערבים ונושאים תפילת הדרך. טוב, פה המילה ציין, מכיוון שזה לא הקרוון, אלא ציין התפילה, הכוונה היא ממלמלים, כן? תפילה. ומה זה נוגנדיק? נוגנדיק, נוגן, כאשר נוגן זוהי, שוב, תחושה מאוד של החושים, כאשר אדם רעב, הוא מרגיש בבטן משהו שמחרסן, זה הנוגן, כן? נוגן זה גם כאילו מוצץ במובן של גורם לך לתחושה שמשהו בתוכך דורש משהו. עכשיו, איך זה מופיע פה בשורה? ziehen die Araber nogendick und still התפילליד. אוקיי, זאת אומרת, הערבים שרוכבים על הגמלים, ציין, אני מתרגם ממלמלים, התפיללית, איך הם ממלמלים? נוגנדיק. אם מישהו שמע תפילה ברדיו ערבית, זה דבר שנשמע כמו כאב בטן, הוא לא אמר, כן? הוא מסתובב ומסתובב, ואני לא יכול לחכות את זה. כן? אז זה נוגנדיק כמו שתולעת מחרסמת לך בגוף. כן. טוב. 20 Kemmelhälser, hoch verrissen mit die Cap. 20
צווארי גמלים, הויך פריסן, לא קרועים? איך יאיר אומר? קרועים, קרוע בעין. לא, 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 חס וחלילה. הויך פריסן, הביטוי פריסן, כשזה קשור לראש. כן? הכוונה היא זקוף. הויך פריסן, הראשים של הגמלים זקופים גבוה. אוקיי. ההליכה הגאוותנית, אם אתם רוצים, של הגמלים. גיין מתפריסן קופ, זה ללכת עם ראש מורם מגאווה. רייסן זה נכון יאיר שזה לקרוע, אבל במובן של רייסן לקרוע פלוס הפרפיקס פר, לעשות פעולה בצורה קיצונית. כאן הכוונה היא ראש נטוי, כן? אפשר להגיד... זה קיפות, כן. שמעתי שאומרים על מישהו, הפריסנר זה גאוותן? נכון. כאילו, כן, הוא מותח את הראש... מתנשא. מתנשא עד לקריאה, כן? מעניין איך המילה לקרוע מתקשרת כאן לעניין של התנסות ולגאווה. כי זה לא צריס, הפרפיקס צה זה קרוע לחתיכות, אבל פריסן, הרי הרייסן, מה זה הקריאה? הקריאה זה מתיחת החומר עד הקצה. לפני שאנחנו קוראים משהו, אנחנו מותחים אותו. כן. רגע, שנייה, אני רושמת. אוקיי. 20 Sekunden, אוקיי. בהונגנה מתקרל ומתגלקלך. כן. על הצווארים הנטויים למעלה, תלו חרוזים ופעמונים. נכון. אותם החרוזים, לא אותם החרוזים, אבל העניין של חרוזים, אני כבר לא רואה הרבה שנים, אבל מוסלמים או ערבים תמיד מחזיקים ביד, תגידו לי אם זה נכון, הם מחזיקים קרל. נכון. שרשראות של, לא יודע ממה עשויים הפנינים האלה, כן? זה בדרך כלל מענבר. מענבר, כן. אז גם הגמלים מקושטים בצורה כזאת. עכשיו יש שורה של לא בטוח שהבנתי. Was verlieren dir geklimper und geklang in Samt was glied. אוקיי. אחרי המילה פרליר, מה המילה הבאה? דין. אוקיי. was verlieren, דין. geklimper und geklang. אוקיי. was verlieren, שמאבדים. דין גקלימפר. הגקלימפר זה ההתנגשות בין גופים שמשמיעים צליל חצי חצי, נו? מתחתי? מתחתי, כן. דין גקלימפר מאבדים את צלילי התנגשות דק, מה עוד? ungeklang. ungeklang וצליל. in Samt was glied. in Samt, הגקלנג זה של הפעמונים אולי, כן. והגקלימפר זה אולי של החרוזים, ואיפה
הם מאבדים אותו עם זמת וזגלית. החול של המדבר הלוהט, וזגלית, בתוכו הולכים לאיבוד צלילי הפעמונים וההתנגשות של החרוזים. זה, אתם רואים, יש ככה, חוש הראייה, חוש הצליל, השמיעה, איזה עוד חוש? חוש הטעם עוד לא, חוש טמפרטורה. המה? מרגישים שזה חם ושמש והחול לוהט האמת היא שבספרות העולמית, אנחנו מכירים 5 חושים, אבל בספרות העולמית יש עשרות של חושים, וגם חוש החום או הקור, כן? בעצם פפירניקוב מנגן על מגוון של חושים בשירה שלו. כן. שורה הבאה. Ziehen in der brennendicker Licht von Mizrach-Steppe. כן. זאת אומרת, ה-20 גמלים מה3 שורות קודם. נעים, ציין, הייתי מתרגם, נעים, כן. באור הלוהט של הערבה המזרחית. כן. mit Wanderlast, mit Loglen, Sek und Seklach. כן, ונדרלאסט. ונדרלאסט זה רצון לנדוד או... לא, זה לא לוסט, לאסט זה מאמס, מסע. ונדרלאסט זה עם מסע נדודים. עוד מעט הוא יפרט מה הם סוחבים. אוקיי. כן? לוגלן. כשאומרים בלסט, זה מה שמעמיסים על. אז מהו המסע? לוגלן? לוגלן זה משהו לנוזלים, לא? נכון, בטח יש מילה בעברית. נוד. כן, אוקיי. נוד, נודים. כן. שעשויים ודאי מאור שמחזיקים נוזלים. מה עוד? זק. זה שק. מה זה זק? שקים. שק אחד זק, רבים זק. זק. כן. ונזקלך. ושקים קטנים יותר. כן. שקיות. לא, שקיות, הייתי אומר זקלך. זה כבר עוד יותר קטן. זקלך זה שקים, אבל פחות גדולים. שורה הבאה. Und sie ziehen bei der Seite sich 20 Camels Schottens mit. זה הכי יפה. ובצד נעים עוד 20 צללים של 20 גמלים. יפה מאוד. זה כל הקטעים שהעברתי על הגמלים. יש המשך, אבל אולי פעם. אוקיי. אנחנו תואמים דוגמאות של שירתו, ומתחיל להתקבל איזה מושג על הטכניקה שלו. כן, אבל האחרון שונה. אדם את השלום בית. אוקיי. האם ידוע לך, חיה, אם הייתה לו משפחה וילדים וכו'? זהו, שבמקום אחד היה כתוב שהוא נפטר ערירי, ועד כמה שידעתי לא הייתה לו אישה.
סליחה, לא היו לו ילדים. אישה, יש לו כמה שירי אהבה לנשים שבספר שנקרא מיין שיר השירים, מאוד יפה. כן. ושמעתי קבלת פנים מוקלטת שעשו לו, וקראו לו לבמה ואמרו, אומרים שאישה היא כמו בית, אז בוא תשב על יד אשתך, חנה, ותרגיש שאתה בבית. אז מזה הבנתי שהייתה לו אישה חנה, אבל חוץ מזה לא מצאתי שום דבר. אוקיי, לי היה חבר, זיכרונו לברכה, שהיה אומר שמי שכותב שירי אהבה, סימן שהיא חסרה לו. בטוח. אוקיי. אם קוראים את השירי האהבה שלו, אני ממש הרגשתי שחסר לו. יש לו שירים יפים של אהבה. דרך אגב, מתי שיוני אילת הוציא את התרגום החדש שלו לזול זין, כן. אז בתוכנית רדיו של יידיש רדיו, היש, אני שוכח את השם שלו עכשיו, הקדישו לזה תוכנית, לפפירניקוב, ויש שם... יום שישי, ב-2:00-3? אברמי. כן, אברהם מזקס, הוא הקדיש לזה תוכנית ביחד עם יוני אילת, זה היה לפני כמה חודשים שהוא תרגם את זה. הוא הוציא לזה שיר, גם יוני אילת, הוא הקליט את זה גם ביידיש, את זול זין, וזה ממש יפהפה. כן. נכון. הגיע הזמן שמישהו מהסטודנטים ליידיש יעשה משהו. כן. עכשיו יש הפתעה, זה לא מתאר שום דבר, ואין צבעים, יש ביקורת, הצרה היא שאני לא יודעת על מה הוא מדבר, אבל זה ממש רלוונטי גם להיום ולדעתי גם למחר. קוראים לזה שולם בית, ותגידו אתם, אני בכוונה לקחתי, כי זה מאוד... רגע, לא שולם בית, שלום בייס. שלום בייס. כן. אז... המושג הזה, המושג הזה... מה? אפשר להגדיל את הטקסט. כן. יהודית, לא שמענו. אפשר להגדיל את הטקסט? אדם. תודה. האם את יכולה, חיה, להגיד משהו על המושג שלום בית? יש הרבה דברים להגיד, אבל פה יש לו משמעות מיוחדת. אני הייתי אומרת שלום בית במקרה הזה, וגם בהרבה מקרים שאני מכירה, זה ביטול מחלוקות, מניעת מריבות. לפני, זה השלב ביניים, בין בהחלט, מה שרציתי לשמוע זה מה שאמרת, ואם אני לא טועה, המושג שלום בית בגמרא הוא מושג מאוד חשוב, באמת בכיוון הזה, כן? של זוגיות, אשר למענה מוכנים להקריב עדיפויות אישיות למען ההרמוניה הזוגית. אז פה זה לא זוגי, פה זה משהו מדיני, בלי פוליטיקה, אבל זה מדיני, והוא כתב את זה, אני חושבת, אחרי שהוא חזר ארצה ומצא, ב-33, ומצא כמה דברים שלו לרוחו, וכתב, ותחליטו אתם אם הוא לא יכול היה לפרסם את זה גם היום. נשמע את השיר. As Land, das biedne Land ist klein wie Axeis, und jeder darf es nur für sich allein, ist wie kann sein Red von Schlom Beis. Reißt man sich herum, und einer setzt den Zweiten an umsichten Fresser, was kommt zum Greiten. אני מחכה כל פעם לאדם.
Jeder will die Bräure, jeder will die Schlüssel. Jeder sucht ein Bänkel und man meint die Schüssel. Reißt man sich herum, Verdienen und Gesetzen, jeder ist ein Kopfmensch, alle seinen Spätzen. Wer soll zu führen, alle men in Telem, und es ist meistens Domschein oder meistens Chelem. יש עוד דף או רק אחד? אדם, יש עוד דף? יש עוד דף, אני רגע פותח אותו. רגע. זה רגע הזום כועס עליי פה, שנייה. ממה שאת מכירה, חיה, את שירתו של פפירניקוב, כמה שירים מהסוג הזה את מכירה? לא הספקתי את כולם, אבל יש כמה. הנה ההמשך. Reißt man sich herum, es fällt nicht kein Reißer, und bereist der Schien der Pferd und Merchatzschmeißer, schöne Jiden, Schmuggler, Schwarzhändler und Dreher, und es kennigt über als der Keuchgeher. Reißt man sich herum, Volk und Land versteht sich, und das Volk, die Klatschke, in Fallen geht sich. Trock dem Oll, dem Schwersten, ruft sich nicht befreien, und verdient man soll es, geben Streu zu keien. Als Land, das biedne Land ist klein wie auch seid, und jeder kennt, darf es noch für sich allein, ist wie kein seiner Red von Schlombeis. בלתי רגיל. נכון? בלתי רגיל. לפרסם ככה להעתיק ולפרסם היום. ודאי. בואו נראה. שורה ראשונה. אדם. אני העליתי את זה. סליחה, נכון. פשוט לוקח זמן לעבור בין קבצים. Ich hoffe, es wird bleiben Schlombeis, Adam mit mir und dir. רגע, זה בקובץ הראשון, השורה הראשונה, על זה אנחנו מדברים? השעה 7:19. אז סלנד, זה קיצור של אז אסלנד, אז דוסלנד. אז דוסלנד, דוס בידנה לנדס קליין, שהמדינה הקטנטונת קטנה, בידנה זה מסכנה או קטנה או... כן, מסכנה, כן. כן. is קליין והכזית, קטנה כמו כזית, und jeder darf es nur für sich allein, וכל אחד רוצה אותה לעצמו. פה השאלה שלי, אני יוצר אותך לרגע, כן. מכיוון שהשורה הזאת חוזרת אחר כך שוב. נכון. זהו מוטיב די מרכזי. השאלה היא, ואין לי תשובה, כשהוא אומר, ידר דרפס תרזיך עליהם. את מרגישה שמדובר בסכסוך יהודי-ערבי, או שמדובר בסכסוך יהודי פנימי? אני חשבתי שזה פנימי, כי עם הערבים יש לו סקציה נפרדת. אוקיי. אבל אולי אני טועה, אני לא יודעת. פה היה נדמה לי גם לפי התיאורים אחר כך. אני חושב שאת צודקת, מכיוון שכל היתר בשיר, כל יתר השורות, עוסקות בעניין הפנימי ולא החיצוני.
אבל יש לו גם הרבה על זה מושג של משהו פנימי, לא... כן. אוקיי, הלאה. Und jeder darf es, וכל אחד רוצה אותה לעצמו, is wie kann sein הרד von שלום בית. אז איך יכול להיות דיבור על שלום בית? כן. reißt man sich herum, אז רבים. שוב, יש לנו המילה רייסו לקרוע, ראינו אותה כבר במשמעויות אחרות, וכאן העניין של ריב. למה? מכיוון שכשאתה עושה ריב, אתה קורע מהשני משהו. הלאה. Und einer sieht den zweiten an umsichten Fresser, וכל אחד רואה בשני אוכל חינם. לא כתוב כל אחד, ואחד. ואחד, נכון. ואחד רואה בשני, und einer sieht den zweiten an umsichten Fresser. אוכל חינם. אוכל חינם. עושה קום zum Greiten, שהוא בא כבר למוכן. כן, עכשיו, אם אנחנו, ואני חושב שכולנו מסכימים שזה עניין פנימי, השאלה, מה פה חוסר שלום הבית הפנימי ב-33? זה לפני הקמת המדינה. אני באמת לא מצא. כן? ויש להניח שמדובר כאן, זה רק השערה, למפלגות ולקיצוניות של נגיד מפא"י מצד אחד וז'בוטינסקי מצד אחר. יכול להיות, אני באמת לא מספיק יודעת. ידר ויל די בחוירה. כל אחד רוצה את הבחורה. כן. ידר ויל די שליסל. כל אחד רוצה את המפתחות. ידר זוכת הבנקל. כל אחד מחפש כיסא. וממנט די שיסל. הוא בעצם מתכוון, לא כתוב בעצם, ומתכוונים לקערה, כלומר לטובות ההנאה שיש בכיסא. נכון. reißt man sich herum, פרדינים וגזצן, רבים ורבים בקשר לדינים וחוקים. אז הנה יש לנו כאן רמז שקוף, שמדובר כאן מבחינת הריב הפנימי בין חילוניים לדתיים. נדמה לי. הכל יכול להיות, זה מתאים לכל. ידר is a Kopfmensch, כל אחד הוא מומחה, או פרשן, אני יודעת איך אומרים, Kopfmensch זה... אינטלקט, שיודע מה צריך. כן. alle sind Spitzen, כולם מומחים. והזוי צופירם, איך להנהיג, או איך להוביל, אלמן עם תלם, את כולם בתלם. זה כנראה מאבק על השלטון. כן. Und sis meises dom schoin, oder meise חלם. וזה חמור כמו בסדום, או כמו בחלם. זאת אומרת, זה יכול להיות של רשעות, או טיפשות. עכשיו, זה נכון שאת אומרת סדום, רשעות. על מה את מבססת, ויש על מה לבסס, שסדום זה... סדום, על כל האגדות. זה לא מעשה סדום שאנחנו מכירים היום במובן הפלילי. זה ההתנהגות של אנשי סדום שהיו רשעים, כל הרשע... יש בגמרא, מדברים על השופטים בסדום.
ונותנים להם שמות בגמרא. נכון. שקראי, שקרוראי, מצלידינה, מי שמטה את הדין. יש שם סיפורים מעוררים חלחלה על הרשעות של אנשי סדום לגבי אנשים שבאים. אחד מהם זה מיטת סדום. נכון. אחד זה מיטת סדום. טוב, סיפורים באמת נורא אכזריים. אוקיי. עוד מה ישחל? כולם רבים, וזה יכול להיות או מעשה של רשע, או טיפשות. כן. אני מחכה שימשיך. Reist זיכרום, אספל נישטן רייסר, זאת אומרת רבים, ולא חסר מישהו יריב. זה לא הבנתי. ברייסר, שינדר, פרד ומרחץ שמייצר. אוקיי. אז הוא אומר, אספל נישטיין רייסר, רבים. עכשיו, למה רבים? כי אספל נישטיין רייסר לא חסרים. ועכשיו הוא נותן רשימה מה לא חסר כדי שכל הזמן יריבו. אז רייסר זה אלה שרבים. מה המילה הבאה? ברייסר. ברייסר, יש לנו פה הפרפיקס בה, שמוסיפים לפועל רייסן. אמרנו בזמנו, כשהתחלנו ללמוד יידיש בזום, שהפרפיקס בה אומר שהפעולה נעשית בצורה שהיא חלה על כל היחידה של מישהו אחר. ברייסן זה לקרוא מישהו מכל הצדדים, לריב קשות. הסוג הבא, שינדר. שינדר זה אלה שפושטים את האור של החיות, שזוהי מלאכה בזויה. מה עוד? פרד ומרחץ שמייסר. זהו. שינדר, כתוב שינדר פסיק פרד? כן, כן. אוקיי, אז אמרנו פושטי אור, ופתאום המילה פרד, סוסים. ביידיש המילה פרד היא מילה שאומרים על בן אדם כשרוצים להגיד שהוא טיפש וגס רוח. לי היה מורה לתורה כשלמדתי בסמינר למורים בבואנוס איירס, המורה מרמור, שלימד אותנו תורה, חומש. וכשהוא היה כועס עלינו, היינו אז צעירים בני 16-17, מלאי הורמונים, שלא ישבנו בשקט לפעמים, וכאשר המורה מרמור היה כועס, הוא היה מתחיל לקלל ביידיש. עכשיו, הוא ישב בבניין הקהילה, איפה שהיה סמינר למורים בקומה השנייה, הוא גם ישב בוועד החינוך בקומה הרביעית. וכשהוא היה כועס, הוא היה אומר ביידיש שהוא יזמן אותנו לפגישה אישית, למישהו שלא יושב בשקט, לקומה הרביעית. וביידיש הוא כנראה היה יהודי פולני, אז הוא לא היה אומר, Ich will euch einleiten auf den vierten Stock, לקומה הרביעית. 4 רביעית. הוא אומר, Ich will euch einleiten auf den vierten Stock. הסוסית. כן? אנחנו היינו מאוד צוחקים, מכיוון שהפרד זה אדם גס רוח ולא חכם.
אז פרד און, מה עוד? מרחץ שמייסר. מרחץ שמייסר. אני לא מכיר את הפונקציה, אבל אני מניח שבמרחץ, העיירה, כדי להפיג הנאה של ההזעה עם העדים, אז אולי היה תפקיד כזה, המרחץ שמייסר, אחד שמכה בך בזרדים, כדי להפיק הנאה מעצם ההזעה והכאב של לקבל מכות. אינני יודע, כן, אם במרחץ היה דבר כזה. בכל אופן, השמייסר, המילה שמייסר לבד, זהו הרקב שיש לו שוט, הוא נר שמייס דיפרט, והוא נותן מכות לסוסים כדי שירוצו יותר מהר. בכל אופן, המילה שמייסים זה להכות. להצליף. בדיוק, ומצליפים. יש גם ראוס שמייסר, שזה האיש ששומר בבית המרזח וזורק את המתפרעים. זה לא הכרתי. על ליברמן אמרו שבראשית הקריירה שלו הוא היה ראוס שמייסר. ליברמן, מי שהיה שר הביטחון? כן. איפה הוא היה? בעיירתו? לא, בארץ. רגע, אתה אומר ראוס? שמייסר? ראוס זה החוצה, שמייסר זה לזרוק. זה בגרמנית החוצה. אלה שעומדים בשער ולא נותנים לך להיכנס. כן. זה פתיחה, אבל אולי יש לה משהו מאחוריה. מה השעה עכשיו? 7:27. כן, יש לנו עוד 2 דקות. האם יש עוד שורות בשיר? כן, אבל לא הרבה, הרעיון הוא כל הזמן אותו דבר. בואי תגמרי. אוקיי, אני אקרא את הפסקה האחרונה. כן. רייסטמן זה, עוד קצת, טרוק, אני אקרא מטרוג. טרוק דם אול, לא, אונדוספולק דקליאצ'קה. לא, לא כתוב, רגע, לא כתוב קליאצ'קה, אלא קליאצ'ה. קליאצ'ה. מה זה קליאצ'ה? סוסה. מנדלה מוכר ספרים, כתב ספר בשם דקליאצ'ה, והוא התכוון לעם ישראל, ואין ספק שפפירניקוב ידע והכיר, ולפני 2 הופיע תרגום של דקליאצ'ה, של מנדלה מוכר ספרים, שפרופסור דן מירון תרגם לעברית. זה באמת מתאים. איפה אנחנו? זה אונדוספולק דקליאצ'ה, eingefallen sich, trok dem All dem Schwersten, ruft sich nicht befreien. והעם, ישראל, הסוסה, כאילו נפל, eingefallen geht sie. היא צועדת כמו אוטוטו היא נופלת. אבל איינגפל היא עוד לא נפלה. איינגפל הולכת בצורה חריבה, כמו בית שחצי... זה ממש העם. טרוק דם אול דם שוורסטן. נושא את העול הכי קשה. פרוף צריך נישט בפריין. לא מנסה להשתחרר. ונפרדינט מנזולס גבן שטרוי צוקיין. וזוכה או הרוויח את זה שנותנים לו לאכול קש. כן. ואחר כך זה חוזר הביתה. צוקיין זה ללעוס. כן. קש ללעוס קש. עוד כמה שורות? הסוף זה כמו שהיה התחלה. אסלן דוס בידנה לנדס קליין,
ist klein wie ein Gseid, und jeder darf es nur für sich allein, ist wie kann sein Red von Schlombais. טוב, מעניין מאוד, ואני שוב אומר, מישהו צריך להרים את הכפפה ולאסוף את פפירניקוב ולכתוב עליו. אני מוכרח להגיד, אבל מתוך ההאשמה הזאת, יחיאל, שאנחנו מסטרנטים כותבים על מה שאנחנו לומדים עליו. אז הכפפה צריכה להיות מורמת מהפרופסורים. כן, אני אמרתי, התכוונתי גם לזה, אבל כדי לא להסתכסך עם הקולגים שלי, אני הטלתי את המאמץ על הסטודנטים. אבל אם יבוא סטודנט ויציע למורה שלו לכתוב על פפירניקוב, יש יותר סיכוי שזה יתממש. אז בזה אנחנו מסיימים את החופשה של אוגוסט. היא הייתה מאוד מעניינת, אני למדתי המון, ואתם הבאתם נושאים מרתקים, וזה רק מדגים עד כמה שספרות יידיש, אפילו המודרנית, אבל אפרים גם הביא את התרגום של יואש של התנ"ך, עד כמה שזה תחום מרתק, ואם יהיה לנו עוד איזה חופש במשך השנה הבאה, ואתם תמשיכו, אז אנחנו נעשה אולי עוד ניסיון כזה, לתת לכם במשך חודש שלם, להציג את הנושאים שמעניינים אתכם. ביום רביעי אנחנו חוזרים לפואמה מוניש של פרץ. יחיאל, רק עלתה שאלה. כן. הימים שאנחנו חוזרים אליהם זה יום שני ורביעי, כן? נכון, נכון. כן. בינתיים זה ככה, בגלל שעכשיו מתחילים הלימודים, כן מתחילים, לא מתחילים, וגם אדם צריך למצוא את הזמן הפנוי. אני חושב שהוא כן מצא אותו, אבל עוד אנשים שאני עובד איתם צריכים למצוא את הזמן וכולי, אז אולי יהיו שינויים, אני מקווה שלא. אני אשתדל שאנחנו נשמור במשך השנה על שני ורביעי. אז בינתיים ביום רביעי הבא אנחנו חוזרים לפרץ ולמוניש ולתרגילים בכתיבה. אני חייב להביא אתכם לכתיבה ביידיש שראויה להיקרא. אז תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה. להתראות. ביי. Grüßen, danke alle Mann, seid gesund. רגע,